רגע, וואי, את אבל שלום לצופה אליהם. לא, אולי הרגל שלך. אני כאן עם חברתי גאיה, אני תמנה, ואנחנו רוצות לחזור היום 45 שנים אחורה. אני את גאיה, אל תהיי לוויינית. אני חייבת. ואנחנו רוצות לכבוד יום העצמאות, והמטס של חיל האוויר שהיה היום, גאיה ואני רוצות להציג בפניכם כמה מה... נקרא לזה... פעלולים? פעלולים שלנו, לזכר ימים עברו. אם אני מתגייסת? רק לחיל הים. ברור. אבל כשהתגייסנו לחיל הים, עשינו כל מיני דברים של חיל האוויר. נכון. למרות הכל. למרות הכל, כן. אז עכשיו אנחנו, גאיה, אנחנו עכשיו נעשה שושנה אווירית. שושנה אווירית. שושנה אווירית. אנחנו לא צוחקים בכלל, אתם אמורים... אנחנו מנסים לצלם, נו, תצלם. רגע, גאיה, נעשה מה? עזיז, בטל. מטס! נעשה מטס! אווירונאוטיקה. אנחנו הצוות... אחרי זה תגידו שהצלם רועד, מה? של חיל הים, של הנייבי. כן, עכשיו נעשה את שיף רוזנצוויג. שיף רוזנצוויג. רוזנצוויג. וזהו הסוף. שלום ותודה רבה לכם שהייתם איתנו. גאיה. תמנע. נעים מאוד. יום עצמאות שמח. אחי.